level 3, 5. היי, גרים עלינו, גרים עלינו! הנה שתיים, הנה שתיים, תביא אותו, תביא אותו! מי יהיו לך? מי זה תפגעי? אין! Welcome to Zinyland. בוא בוא עידן בוא, מה חשבת שאתה תבוא לפה ותעשה פה בית ספר לכולם? לא, אני חבר רציני. תגיד לי, לא הפסדת בחצי גמר? זה לא משנה! במאי, לא הבנתי, זה לא הפואנטה שכשהוא... לא, אני הבמאי, אני מחליט מה קורה, זה ולוג שלי, אתה לא יכול לנצח אותי! הוא פיתר אותך כאילו בדקה. אני ניצחתי אותך. אני בליזה הולכים להיות... בליזה! בליזה פאוור. את מסכימה לזה שהלוזר הזה יהיה איתך בגמר? Level 3, find. Yes, mother! מתוך האדרנלין ומתוך כל הטירוף, לקחתי ימין אחד וכל הכלי התהפך ימינה. הייתי פצצה בראש. מאוד מאוד פחדתי שאני לא אראה יותר בעין הזאת, ממש הרגשתי פצצה בתוכה. בן, תראה לי. אתה לא נורמלי, בן. וואי, שהם התהפכו, תקשיב, זה היה מוגזם. ואני רצתי לבן, אני חשבתי שקרה לו משהו. מה קרה? מה קרה? אני לא מבין למה קרה. מה עשיתם? הנה, אני לא נחתה לתת לך פתאום. תראה לי, אבל. בסדר, בסדר. אתה יכול לפתוח את העין? אז תפתח את העין אם אתה בסדר. צריכה מים, אני צריכה מים. זוזו, זוזו, זוזו. למה לעצור? אבל בוא נעשה את המשימה. אבל איך עשית את זה? לא יודע, אחי, אתה היית פתוחה כל הקדימינה. יאללה, ליזה, בואי נחשב. אני לא ממשיכה, בן. מה לא ממשיכה? בואי, נו, אני נגד אליי. כי מה תנצחנו פה עכשיו? רוצים לנצח, מה? לא לנצח, תנצח לבד. דומי, עזוב אותי עם השטויות האלה. בסדר, סבבה, אבל אני הלכתי אליה, ראיתי שהיא בסדר, שאני בסדר, בוא נסיים את המשימה, לפחות אם קיבלנו מכה, לפחות שזה, בוא ננצח. בואי נחזור ונסיים את המשימה, סבבה, נשאר לו שתי בלונים, בואי נוריד אותם וננצח. למה עשית את הסיבוב הזה? לא יודע, הייתי תוך כדי המשימה, הייתי בטירוף. בן, אתה נוצר קמ"ש. קמ"ש. רק כי אני אוהבת לנצח. פייט. ימין, אני רואה אותם מתקרבים, יוצא מהאוטו, מתכופף. עצור. אנחנו עם בלון אחד, הם עם בלון אחד. בום! פגע אחד, פאק! ויקטורי רויאל, מקום ראשון. שיש! יש! שתי טעויות אני עשיתי היום. אחד, עליתי איתו לאוטו, שתיים, נתתי לו את הרובה. לא מאמין! לא, לקחת את הנשק, בן! אני מוכר לקרובים! יש! זה לא מצחיק, זה לא מצחיק. חצי גמר הפסדתי, גמר הפסדתי, כל התוכנית הפסדתי, אף פרק לא ניצחתי, משמע שבהכל הפסדתי. אישה? יהלומים? לא, אני לא מאמין. למה אתה חייב בכל דבר לנצח? למה? 320-140. 1, 2, 3. אני רק מפסיד בזה. 350. די, בוד, בוד! אתה חוזר טובה! איפה בן? איפה בן? בן, מה? מה? הפסדתי, מאמה! סעד, מיראה, אני תראה את הגדה על המזיד, אני אין לי את המפה כזה כבר. וואו, אני מת. שעה טוב. איי!
תיזהר ממני. טוב, אני מצטער, ליזה. אני באמת מצטער. יאללה, ספור כסף, אחי, אני צריך לשלם לכם. אז מה זה ספור כסף? לא הבנתי. יאללה, ניתקתי! לא! כן! ביבה שלך! אבל זה עדיין הכסף שלי. אני צריכה 10 שקלים קודם כל, לחזור לאשקלון. יאללה, תביא, תודה. אתה לא תהיה אשר עם זה, אבל תוכל לבין לבין לבין. יאללה, תודה, בן! ליזה! עידן! תביאו אותי יותר רעקת. מה קל גם? מה קורה, בן? תביא את הכסף של מתיחה. למה שהבאת את הכסף? אתה רוצה לאכול? שאוכל צהריים. תקנה אוכל עם הכסף שהבאת לי. תחזור לי את זה, תיח. זה כסף של ההפקה, לא? מה אתה קשור? זה מהכיס שלי. והזוכה בהגרלה של הפרק שעבר הוא... טוב חברים, אז הגענו למזכרת בתיה, והזוכה שלנו היא איה, והיא זכתה באייפון שנמצא כאן לידי, זה אייפון 12 מקס פרו. חמור, אנחנו נתקתק לה בדלת, ואנחנו נביא לה את זה. שלום, איה? זה בשבילך, האייפון, את הזוכה. כל הכבוד לך, תודה רבה שהפעלת פעם קריבות. איזה מתוקה את עצמך. אז תודה רבה שהפעלת פעמון, ונשאר לערוץ עשית כל השלבים. התחדשי. טוב חברים, איזה פרק מטורף היה לנו. עידן, תודה רבה שבאת. תודה רבה על הניצחון. יש לך אחלה הזדמנות להגריל פרס לצופים שלנו. אני גם רוצה שלך שאני מכיר גם לצופים שלי. נכון, זכי, אני מפנק אותם. יאללה. אני מזכיר לכם, הצופים בבית, אם אתם רוצים לזכות בפרס שאם דגים עכשיו מגריל, כל מה שצריך לעשות זה להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסזון ולהגיב בתגובות שסיימתם. ואם תעשו את זה, אולי תקבלו! או! פרס שווה! שווה, יכול לתת קיסם אוזניים. נכון. שנביא אותו ביחד, אז זוכה? נלך לבד הבית ונביא לו? כן. כן? כן. אז תזכרו חברים, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסזון ולהגיב בתגובות שסיימתם, אני ואם, ונגיע עד אליכם הביתה ונביא לכם את הפרס. רבים אתכם!